קרוב למוצב, זמר וגיטרה, סוחב בידורית, שר על ארגז, רגע לפני מתיישב לאכול חביתה מקושקשת. הטבח מחייך, המש"קית אומרת זאת תהיה הפתעה, הם נורא ישמחו, תאכל הם כרגע בדרך. יש לנו כאן 20 לוחמים בערך. הטבח שואל, אתה שר מזרחית? אולי תביא איזה זוהר גוב, אני חושב לעצמי למה לא, אם זה יכול לעשות להם טוב. והנה הם באים ללא גוף, מהירים כזוהר הרקיע, החלל מתמלא אור נרות נשמה, והגיע הזמן להופיע. המש"קית אומרת, כדאי שנתחיל, יש עוד הופעות, צריך למהר. הטבח אומר, יאללה ג'ינג'י תן גז, החבר'ה עייפים, נו, תתחיל לזמר. קוראת בגיטרה, לא יוצא לי שום צליל, דממה עמוקה מתמשכת, שיירה ארוכה על נתיב מסוכן. שיירה, לאיפה את הולכת? אור נרות נשמה, לפתע כל נפץ, הם יוצאים בריצה, אני נשאר שם בחדר הריק. הטבח מפהק, המש"קית אומרת, לא נורא, זה קורה, תהיה פעם אחרת. מבול יורד עלינו עכשיו, מפסגת לבנון עד סיני, פורט בגיטרה ושם